שלום לכולם, אתם איתנו כאן בערוץ טוב. אנחנו באמצע מלחמה שנמשכת כבר עוד מעט חצי שנה. ראש הממשלה בנימין נתניהו, האיש המנהיג את ישראל בעת הזו, ואנחנו רוצים קצת לדבר ברמה האישית, התפקודית של ראש הממשלה, שהיא כמובן חשובה לכולנו, עם מי שעובדת איתו כבר 5 שנים ועובדת בקרבתו, מכירה אותו מקרוב, טל גלבוע. שלום לך טל. שלום וברכה. ברשותך, פרסומת אחת וממשיכים. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נמנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. טל גלבוע, את נמצאת בסביבתו של ראש הממשלה נתניהו, וממש פוגשת אותו מקרוב ברמה האישית. אנחנו רוצים לדבר היום על התפקוד ברמת האופי, ההתמודדות, את מכירה אותו בימים רגילים וימים של מלחמה. מה את יכולה להגיד לנו? הייתי איתו בטח גם בימים הראשונים של המלחמה, ימים מאוד מאוד קשים במיוחד. איך התפקוד של ראש הממשלה בעיניים שלך מקרוב? קודם כל, גם שלא בתקופת מלחמה, אם תשאל כל אדם שאי פעם עבד בסביבתו של ראש הממשלה, יגידו לך שהדבר הכי קשה זה לעמוד בקצב שלו. אני כמעט מחצית מגילו, ועשיתי איתו קמפיינים של בחירות, ועבדתי איתו בימי שגרה, וזה פשוט, רק שאלוהים ייתן לו כוח, כן? אבל פיזית, גם לעמוד בקצב שלו בימי שגרה, זה קשה מאוד. בימים הראשונים של המלחמה, אני לא הייתי ליד ראש הממשלה, כי הבן של אחותי, גיא, נחטף לעזה, ואני חושבת שב3 שבועות הראשונים אני הייתי קודם כל בהלם מוחלט, אבל גם היינו כל הזמן, גם היום אנחנו כל הזמן במשמרות אצל אחותי, אבל ממש כולנו לא עזבנו את הבית. היה לי קשר טלפוני איתו, כי מן הסתם מתקשר אליי וברר בזמן מלחמה עם 240 חטופים, כשההלם הגדול הזה של מה שקרה לנו בשבעה באוקטובר, ובכל זאת כמובן הוא מצא את הזמן לדבר איתי ולשאול לשלומי ולשלום המשפחה, ולשאול מה אנחנו יודעים, ו בעיניי זה מאוד מרגש, זה גם מעיד הרבה. תמיד יש את הדיסוננס הזה בין מה שאומרים על ראש הממשלה לבין מי שהוא באמת. ועכשיו אני יכולה לומר שמאז השבעה באוקטובר אנחנו יודעים שראש הממשלה עובד 24/7. זה לא בצחוק, זה לא כקלישאה, 24/7. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאתגרת, ואני חושבת ש תמיד אמרתי עליו שהבן אדם טיטניום, היו כותבים עליו דברים, אומרים עליו דברים בתקשורת, כשידענו שזה שקרים לגמרי, היינו שם, ראינו את הדברים, איך הם קורים בזמן אמת, ואמרו דברים בדיוק 180 מעלות מהאמת, שאי אפשר להתווכח איתה, ואנחנו היינו נעלבים והיינו כועסים, והוא טיטניום. ואתה רואה אותו היום, אני מלווה אותו בכל המפגשים עם משפחות החטופים, והפגישות לא תמיד קלות, והבן אדם נמצא שם, מקשיב, עונה, חד, ברור, אומר דברים שגם אם לפעמים לא נעים לשמוע, הוא אומר את מה שזו הדעה שלו, בתור ראש ממשלה, וההחלטות הן עליו, ואני אמרתי לו כמה פעמים, היו לנו כמה שיחות ארוכות ואישיות, מאז השבעה באוקטובר, במיוחד על המשפחה שלי, אני לא מקנה בו, אני לא יודעת איך אפשר לעמוד בדבר הזה, אבל בשביל זה אלוהים נתן לו כוחות, שכנראה לא לכולם יש. כן, תגידי, הבן אדם יראה תמיד סלול וערני לגמרי, הוא ישן? אתה יודע, לפני כמה ימים, אני יועצת ראש הממשלה לזכויות בעלי חיים, ולפני כמה ימים נסעתי לוועדה בירושלים, אחר כך נסעתי להסגר באר טוביה, להסגר שדרות, נסענו לזיקים, הבאנו 8 גורים, ועוד העברתי אותם ל3 בתי אומנה, הגעתי הביתה עם לשון בחוץ. יום למחרת עשיתי את כל הפגישות שלי דרך הזום. ואז אמרתי לאחותי, את יודעת, נגיד לנתניהו, אין דבר כזה, אין עברתי יום קשה, וכל יום אצלו הוא יום קשה, ואז אמרתי, הוא יגיד, טוב, יאללה, היום אני עושה את הפגישות שלי דרך הזום, אין דבר כזה, הבן אדם עובד, אפשר לשאול אפילו את הנשים אצלנו שעובדות במזנון, את ההבדל בין הממשלה הזו לממשלה הקודמת, שהם אמרו, כבר שכחנו כמה קשה לעבוד עם נתניהו, זה עד אמצע הלילה, עד הרבה פעמים לפנות בוקר,
פשוט נמצאים כל הזמן, כי יש כל הזמן פגישות, כל הזמן דברים, והבן אדם חד בצורה, אתה משתמש במילה צלול, אבל זו מילה שאני לא חושבת שהיא מתאימה, כי מה זה צלול? ברור שהוא צלול. חד. זאת אומרת, אין מצב שגם בשעות הכי קשות, וגם בלי שינה, הבן אדם לא בפוקוס של 100% וכל הדברים ככה. 5 שניות. זה הכיף בלעבוד איתו דרך אגב. אתה מדבר איתו 5 שניות והוא יודע בדיוק מה אתה רוצה, לאן אתה חותר ומה צריך לעשות. אני רוצה לשאול אותך, עכשיו הוא נכנס לזירה בינלאומית מאוד לא פשוטה. יש ניסיונות באמריקה, ממש, לא יודע איך להגיד את זה, לנסות לקופף אותו. ואני לא יודע, ההתרשמות שלי, שכאילו, כשמנסים להפך, לקופף אותו, הוא מתעצם עוד יותר. אני לא יודע, אני מתרשם נכון? אני חייבת להגיד לך, קודם כל, לקופף אותו זה לחופף את מדינת ישראל. זה לא מקובל. זה בכלל לא קשור, זה אפילו לא ברמה שלי, כן? בתור אזרחית, בתור עובדת לשכה, בתור דודה של גיא, לא משנה בתור מה. אני מסתכלת על הדבר הזה בניסיון לחופף את מדינת ישראל. אני יושבת, אני הייתי עם אחותי בקריאת שמע גדולה בכותל, ואנחנו חוזרות הביתה ברכב ואני אומרת, אני לא מצליחה להבין את הדבר הזה. איזו מדינה הייתה מוכנה שיקחו לה בני ערובה, אזרחים תמימים, מה אחיין שלי רצה? אחיין שלי רצה לחגוג אור ואהבה, כן? חצי מאנשי הנובה, זה אנשים שבתמונת הפרופיל שלהם כתוב, יהודים וערבים מסרבים להיות אויבים, כן? אלה אנשים שהם קראו אותם, אנשי הקיבוצים של שלום עכשיו וכולי, ואתה יושב ואתה מסתכל על הדבר הזה ואתה אומר, למה ארצות הברית הייתה מוכנה שיעשו לדבר כזה? ארצות הברית נלחמה, את המלחמות הכי קשות הם לא ראו אף אחד ממטר, זכותנו להגן על עצמנו. אז, ואני חייבת לומר דבר אחד, אני חיה את החיים שלי מתוך שליחות, אני עוזרת לבעלי חיים, מבחינתי הם האוכלוסייה השקופה ביותר בעולם, אף אחד לא רואה אותם, אף אחד לא מחשיב אותם כקורבנות. כשאני התחלתי לעבוד עם ראש הממשלה נתניהו, אני חושבת, ולא בקטע של וואו איזה כתרים אני שמה על עצמי, אבל אנשי שליחות מזהים אנשי שליחות בשנייה, אתה רואה שהבן אדם לא חי עבור עצמו, הוא חי עבור מדינת ישראל, עבור ארץ ישראל, עבור תורת ישראל, וזה הכוח והעוצמה שלו, ורבים רבים בעם הזה הם מאחוריו, וזה גם כוח עצום מאוד. אתה רואה שכולו זה למען מדינת ישראל. אני רוצה לשאול אותך, את נמצאת בקרבתו, את שומעת אותו ככל שמתאפשר, האם את שומעת איזה שהם לבטים, איזה שהם דיבורים, נגיד, בכל זאת על קונספציה שהייתה, שהוא לא היה אבי הקונספציה, אבל בוא נגיד, עברת כספים לעזה, אולי היינו צריכים להקות בהם בזמן, את שומעת קצת דיבורים כאלה אצלו? לא, ואני רוצה לומר שכרגע, כמו שאני כרגע לא מתעסקת בראש אמן, ואני לא מתעסקת באף אחד מהצבא, אני לא מתעסקת כרגע גם בנושא של ראש הממשלה. אני חושבת שכרגע, מה שעל כל אזרחי מדינת ישראל לעשות, זה לתת את הגב ואת התמיכה בממשלת ישראל, ולנצח את המלחמה, ולהשיב הביתה את החטופים, החיים והמתים. אחר כך, אנחנו נדבר על הכל, נסדר את הכל, נפתור את הכל. כרגע זה פשוט לא הזמן. זה מבחינתי הדבר הכי חשוב. עם אחד מאוחד, אגרוף חזק, נגד המפלצות האלה שעשו לנו את האסון הגדול הזה בשבעה באוקטובר. טל גלבוע, דודתו של גיא דלל, גיא גלבוע, בן אחותך למעשה, אנחנו כולנו תפילה לחזרתו של גיא ושל כל החטופים, ושמחנו לשמוע את הזווית האישית שלך על ראש הממשלה בנימין נתניהו עם התפקוד היוצא דופן שלו במלחמה הזאת. תודה רבה לך. ממש. תודה רבה לכם. ותודה רבה לכם, הצופים בבית, תודה שהייתם איתנו, להתראות. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נמנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב. למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים. אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.